ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו השם וטהר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. אומר רש"י, ויעתר לו השם, ויעתר לו, לא ולא לה, שאין דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע, לפיכך לא ולא לה. מקשה אחידה עליו השלום, הגמרא אומרת שפעם אתה עצרת גשמים וירד רבי אלעזר הגדול להתפלל ולא נענה, ירד רבי עקיבא ונענה. רבי עקיבא, מי היה אבא שלו? היה בן גרים. ורבי אלעזר היה גדול. נמצא שצדיק בן רשע, התפילה שלו כן נשמעת וכן חשוב, וזה הגיוני. אדם צדיק בן צדיק, פשיטה שיהיה צדיק, אבל צדיק בן רשע כמו רבקה, איך הפסוק אומר? בקחתות רבקה בת בתואל הארמי, מי פדן הרם, אחות לבן הארמי, לא לאישה. אומר רש"י, מקום של רשע, בא אבא של רשע ולבן הארמי רשע, וגם כן האמא שלה הייתה רשע, כולם היו רשעים, והיא הייתה כששנה בין האחוכים. אז למה שהתפילה שלה לא תשמע? ולמה שמה כן נשמע? אומר הרב חידה בדברים אחדים, שיש הבדל אם צדיק בן רשע מתפלל עבור אחרים, ובין אם צדיק בן רשע מתפלל על עצמו. אם מתפלל על עצמו, התפילה שלו לא נשמעת כל כך. מה יגיד? בזכות אבא שלי, איזה אבא שלו? אבל מהכיבה כשבא להתפלל על אחרים, אז לאחרים גם צדיק בן רשע או צדיק בן רשע, התפילה נשמעת.